הנחש, כתבה ריקי זקן. אל תציק לנחש, היזהר ממנו שבעתיים, כי יש לו לשון מחולקת לשניים. באחת מתחרט, באחת הוא אומר, מהנחש צריך להיזהר. אם כועס הוא ואם לאו, נחש יקיש אם תתקרב אליו. הנחש חלקלק ומתפתל, זה טבעו אשר קיבל. כן, הנחש אינו ישר, ולכן כל אחד ממליץ, כל אחת ממליצה, מנחש אל תיקח עצה. האריה, כתבה ריקי זקן. תראו מי הגיע היום לגן. יש לו רמה גדולה וזנב קטן. שואג לימין, שואג לו לשמאל, הוא מפעק בקול בפה גדול. לידו חברתו, תראו, היא גדולה, לאריה היא דומה, לה אין רמה. שואגת לימין, שואגת לה לשמאל, ומפעקת בקול, בפה גדול. הם נולדו זה לזו, הם זוג משמיים, והם שומרים על הגן שבעתיים. וביום מן הימים, כאשר הם מתחתנים, נולד להם כפיר, והוא שר להם שיר. הם מלמדים אותו לשאוג חזק בכל הכוח. לשאוג לימין, לשאוג לו לשמאל, ולפעק בקול, בפה גדול. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה,
אויה, שכחה היא, מדריה. במקרה עבר שם צו, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל והגשם חדל. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג עובד צמר, ופונפון לו מחייך, שיחפה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. שולי, שבלולי, כתבה ריקי זקן.
שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה, הוא מזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שלח, ומשמח, ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. ציפורים בין שלוליות, כתבה ריקי זקן. ציפורים עפות משמיים הן יורדות לרחוץ בשלוליות, ועם צמאות הן שוטות, מבריקות נוצות וממריאות. טוב שיש שלוליות וציפורים באות ממרחקים צמאות. טבלות מתקלחות לשמיים עפות מצוחצחות, כי תמיד ציפור אחת שמחה נשארת לשיחה. ותמיד באה אחרת עם ציפור אחת ערכה. ציפור אחת שמחה נשארת לשיחה, בשלולית מתקלחת ולשמיים היא בורחת. פרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר,
אני חבר. בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. יונה, יונתי, שיר ליונה, כתבה ריקי זקן. יונה אחת באה היום להקשיב לקולי הרך. יונה אחת באה לשמוע עם היום אני עצוב או שמח. יונה יונתי, טוב שבאת יקירתי. גור גור גור, היא רק עונה, והנה הגיעה עוד יונה. יונה ועוד יונה, יונותיים, באו אליי השתיים. והן עושות לי גור גור גור, והן אומרות לי אור אור אור. הומות לי יונותיים ועפות אל השמיים. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים.
יש מצב שאני צב. היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד. ולאחור, לא להשיב, מבט. הבואש אעצל, כתבה ריקי זקן. ברחוב אשכול, פינת הרצל, דר הבואש אעצל, בביתו אין שמש, תמיד אצלו, רק צל. חשוך אצלו ושקט רב, הבואש ישן עכשיו. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, הוא ישן שינה מתוקה. מתעורר בצהרי היום, אך עודנו בחלום. תראו, השעה היא שתיים, וזקוק הוא למנוחת הצהריים. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, אף לא דפיקה. ואחר הצהריים פוקח שתי עיניים, מביט מהחלון, הנה השמש, היא שוקעת, הוא חייב לחזור לישון.